מה זה למצוא את האור הגנוז? מה זה האור הגנוז? מה זה האור הגנוז? מה זה? מה זה? אני מחפש את זה באינטרנט. מה? נשאל את רבי גוגל. רבי גוגל זה להפחית את התרומה לקדושה. למעשה, מה זה למצוא את האור הגנוז? מה זה? מה זה? עכשיו למצוא את האמת שלך. מה? אני חושב למצוא את האמת. כן, זה נכון, אבל אמרנו את זה בתחילת השיעור. תראה, זה קל מאוד להבין. הרי מה הבעיה העולמית של האדם? מה הבעיה האוניברסלית של כל העמים, של כל אומות, של כל הציוויזציות, של כל הדתות? פירוד. פירוד, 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 פירוד. הרי על מה אנחנו בגלות? שנאת חינם. אנחנו העם של הפירוד. עד היום. ברוך השם, אצלנו הפירוד לא מביא אותנו לשפיכות דמים כמו בין נשים והסונים וכו' וכו'. אבל, תשמע, ימין, שמאל, חרדי, דתי וזה ומה, ברסלב, חב"ד, ליטאי, מסנגד. ש"סניק. כן. פירוד. והפירוד הוא לא רק, כאילו, בעניינים דתיים. הפירוד בין איש ואישה. הרי, ידוע, זה כבר לא סוד. בתור 10 אנשים שמתחתנים, כמה מתגרשים? 8, 9, 11. בעולם החילוני. כן. בעולם הדתי. לא, זה מתחיל גם, זה מתחיל גם. תתפל לשמוע, זה מתחיל גם. עוד לא במספרים כאלה, אבל זה מתחיל גם, לצערנו זה מתחיל גם. לצערנו זה מתחיל גם. זה מתחיל גם. כן, כן, זה מתחיל גם, בוודאי. פירוד, בכל דבר, פירוד. ומה זה הפירוד בתוך האדם? ההרגשה שאני לא בסדר. תמיד יש דברים שאני דוחה, שאני שונא, לא זה וזה וזה. אין הרמוניה, אין איזון. אתה יודע מה זה האור הגנוז? למצוא את האיזון, את השלמות. אני מסתדר עם כל אחד. אני לא מפחד מהשוני. אני לא מפחד מהביקורת. אני לא מפחד מהדתות האחרות. מהרבי שלך, מהרבי שלי. לא מפחד מאשתי. לא מפחד מהילדים שלי. אני אדם מאוזן. אני מפתח את הנשמה, מפתח את הגוף. אני אדם מאוזן. זה סוד של אור הגנוז. אין לי שום סתירה. כן. אני יכול ללמוד קבלה, ואחר כך אני יכול לקרוא עיתון. לא השטויות שבעיתון, אבל לדעת מה קורה בעולם.